שומעים שזה הארץ. השבוע הפודקאסט של הארץ, ליאור קודנר באולפן. נתחיל עם אמריקה, דונלד טראמפ חוזר, והפעם חזק מתמיד. עם האלוף בן, דפנה מאור ואמנון קווארי, נדבר על הכישלון של הדמוקרטים, מה רוצה טראמפ, ואיך זה ישפיע על ישראל. אחר כך גם לצעדים האוטוריטריים של בנימין נתניהו, שמדיח אתמול את שר הביטחון גלנט. מיכאל ארזר ורבי טכט יעריכו פה שהמהלך הזה עשוי לא להשתלם ואפילו להסתבך. בעיקר בגלל גיוס החרדים, אבל גם בגלל הבייס. נדבר על הפיטורים הבאים בתור, על המחאה החלשה והעתיד של כולנו. Many people have told me that God spared my life for a reason. And that reason was to save our country and to restore America to greatness. And now we are going to fulfill that mission together. We're going to fulfill that mission. עוד ארבע שנים של דונלד טראמפ בבית הלבן. אפשר להגיד שזה מפתיע, אפשר להגיד שזה לא מפתיע. אני אנסה לנתח את הניצחון הדי סוחף הזה, מה זה אומר לאמריקה, מה זה אומר לעולם, מה זה אומר על ישראל. איתכם, אלוף בן, עורך הארץ, שלום. שלום. דפנה מאור, דה מרקר. תודה. וגם uh, אמנון קווארי, ראש המכון לחירות ואחריות בבית הספר לאודר לממשל באוניברסיטת רייכמן, שלום. שלום. אמנון, נתחיל איתך ניצחון צפוי, ברור, למה הוא ניצח? צפוי לא, הייתי אומר, זה יכול ללכת לכל אחד מהכיוונים, אבל, אבל זה ניצחון אה, סוחף. מה שמדהים לראות עד כמה זה לא רק אה, באזורים שבהם לא ידענו מה תהיה התוצאה, אנחנו רואים את זה לאורך כל ארה״ב, אנחנו רואים תזוזה חזקה מאוד אה, לכיוון הרפובליקאים, שזה חוצה גם אפילו במדינות כמו ניו יורק וכולי, כמובן שהיא הלכה לדמוקרטים, אבל... העוצמה היא, היא, היא משמעותית. כל זרועות השלטון, גם הסנאט, גם בית הנבחרים, גם הנשיא, ואם לא לדבר על בית המשפט העליון, הכל בידיים של טראמפ. נכון. עכשיו, הכל בידיים של טראמפ, זה בדרך כלל קורה בבחירות הנשיאות, שכאשר אנחנו רואים נהירה לכיוון מסוים עם הנשיא, אז אנחנו רואים שאותם מצביעים גם הולכים עם מצביעים לבית הנבחרים ולסנאט, ולכן זה הולך לכיוון הזה. והדמוקרטים ידעו שהסיכוי שלהם להחזיק בכל מקרה את אציונל בית הנבחרים הוא נמוך, ואולי לנצח את הנשיאות. הם הפסידו את זה, את זה ואת זה, ויהיה לזה משמעות. דפנה, למה הם הפסידו? אפשר להצביע על שתי סיבות עיקריות. אחת היא כלכלית, האינפלציה. אינפלציה זה קצב עליית המחירים. אז אתה הולך לסופר, המוצרים יותר עיקרים. יותר עיקרים משהיו לפני שנה. עכשיו, האינפלציה בארצות הברית ירדה מ-9% ב-22% ל-3%, שזה די נורמלי. אבל עדיין, בסופו של דבר זה יותר יקר. אבל אנשים משלמים היום, הם מרגישים שהם משלמים, נגיד, 20-30% יותר ממה שהם שילמו לפני 3-4 שנים, הם עדיין זוכרים את זה. וזה, זה, אני חושבת, יהיה אחד הגורמים המכריעים לאנשים בארצות הברית להרגיש לא טוב. ולא טוב, זה תמיד הממשל הקיים, לא משנה שזו נס, אה, מועמדת אחרת ולא אותו נשיא. זה אחד. הדבר השני היה, מהגרים, שזה גם סוגיה כלכלית וגם סוגיה, נקרא לזה, חברתית, תרבותית. Uh, הדמוקרטים, הממשל של ביידן פישל נוראית את כל הסיפור הזה. ספציפית ש... גם האריס, שזה היה אחד הטיקטים היחידים ת... שהיא קיבלה. זה היה הטיק שלה, כן. הם ממש פישלו, הם ניסו לתקן באחרונה, היא הבטיחה גם שהיא שת... תסגור את הגבול ותנקוט ות... ביד יותר קשוחה. Uh, בשביל למה זו סוגיה כל כך חשובה? כי האמריקאים... Uh... באמצע חושבים שהם לקחו להם את העבודה, המהגרים הגיעו, לקחו להם את העבודה? תראה, בואו נשים שנייה בצד את התפיסות שהן לא תמיד מבוססות על המציאות. מה הם רואים בעיניים? מיליוני אנשים עניים ומסכנים, ושלא דומים להם, מגיעים לגבול, פורצים אותו, נכנסים, ואף אחד לא עושה שום דבר. עיירות בגבול נדרסו. המושלים העלו את האנשים על אוטובוסים, ניסו אותם לניו יורק. בניו יורק ובכל מיני ערים גדולות, אין מקום בבתי תמחוי ובתי מחסה, להומלסים המקומיים, המהגרים תופסים את המקום שלהם. אז אתה לא צריך יותר מזה, אתה לא צריך אנשים עם דעות קדומה, אני חושבת שגם הרבה דמוקרטים אמרו, אי אפשר להמשיך ככה, זה פוגע במטרות הפרוגרסיביות שלנו, אנחנו רוצים, אתה יודע, רווחה. אי אפשר לתת רווחה כשנכנסים מיליוני אנשים, זו הייתה הפקרות. אגב, קיצוניות אחת אה, בעניין ההגירה רעה, אה, כמו הקיצוניות השנייה של טראמפ שרוצה עכשיו... לגרש בין שלושה ל-20 מיליון. נאום הניצחון זה... אמרתי, תתכוננו, הנה זה מגיע, זה אחד הדברים היחידים שהוא הזכיר. יהיה לו קשה לעשות את זה בפועל, ויהיה לזה השלכות, שהוא פשוט לא... אי אפשר לתאר את השרשרת של הדברים שיקרו. אני לא חושב שהוא חושב כל כך רחוק. לא, הוא לא, לא חושב כל כך רחוק, אבל גם המיידי, אה, לוגיסטית, זה, זה עסק מאוד מאוד מסובך, מסוכן. אבל בואו נזכור את הכיוונה הראשונה שלו. היו דברים נוראיים. ילדים שעד היום לא מצאו, לא מצאו אותם, או לא מצאו את ההורים שלהם. אנשים יסבלו מאוד מאוד אם הוא יתחיל לעשות את הדבר הזה. אלוף, מה טראמפ כן מביא לשולחן? פשוט נוח לדבר על זה שהדמוקרטים פישלו ולא הביאו, אבל כן, האמריקאים לא. בסוף בחרו טראמפ. האמריקאים בחרו טראמפ. טראמפ היה מסר ברור שהוא הלך איתו לאורך כל קריירה פוליטית שלו. התנגדות להגירה, בכל מיני, בשפה צבעונית וגסה יותר או פחות. השני, התנגדות לכל תרבות הפרוגרסיבית על כל סוגיה. פמיניזם כמובן, בראש ובראשונה, ו... ופה זה גם בלט בקמפיין הזה, כאשר הוא מתמודד מול אישה, ופעם שנייה אגב, ומנצח פעם שנייה אישה, מה שאומר שבחברה האמריקאית אישה כנשיאה עדיין לא נתפסת כדבר רצוי אצל אותם בוחרים שמכריעים. בסוף אתה צריך להגיע למספר מאוד קטן. עכשיו, האריס מצידה... תראו, באמת, היא באה בעמדת נחיתות, היא נזרקה לקמפיין שהיא לא ציפתה שתהיה בו, ובשלב די מאוחר. היא הצליחה לעלות מהמקום המאוד נמוך שביידן היה בסקרים, אבל אני חושב שאף סקר בארצות הברית לא צפה לנדסלייד כזה של טראמפ. זה מראה שמדע הסקרים שוב הוכח שהוא מאוד מאוד ספקולטיבי. אמרו שכל הזמן אמרו שזה מאוד צמוד, אי אפשר לקבוע, זאת לא אמרו הפעם הילרי תנצח. לא, אבל זה לא היה צמוד. זה העניין, אמרו כן, זה, ורק כל הדיווחים היו האם יערערו ויהיה חודשים של אי ודאות, יש ודאות ברורה. וכמו שאמרת, אמנון, על... אמריקה הלכה ימינה באופן ברור ומובהק, ואני חושב שזה צריך להזכיר לכולנו כאן בישראל את הבחירות האחרונות לפני שנתיים, כאשר כל הדיון בסקרים ולפני היה האם נתניהו ישיג 61 ובסוף השיג 64, שזה די דומה לניצחון הזה של טראמפ, ניצחון מוחלט. ברור שאפשר לו לקדם את המדיניות שהוא רוצה, כאשר הוא יחליט, הוא לא האיש הכי צפוי, כן? ואנחנו יודעים שהוא משנה גם את דעותיו ואת התנהגותו. אבל המסר שלו, ודבר נוסף, שהוא אולי יותר חשוב מהכל, כל הקמפיין התעסק טראמפ או לא טראמפ. מעט מאוד הוקדש, לפחות בתקשורת, ש... שאנחנו רואים לשאלה מה אריס אומרת, מה היא תעשה, העניין היה טראמפ או לא טראמפ. כל ההתעסקות הייתה בו, וברור היה שהוא... מוקד תשומת הלב של האמריקאים. זה כמו כן ביבי, לא ביבי אגב. נכון, והוא מביא לכאן את אותו סטאר פאוור שגם יש לנתניהו בישראל מול אנשים שהתחרו מולו, גנץ ואחרים. אבל כאן, כאן השיטה קצת שונה, כי זה קואליציה וכך הלאה. אבל בעיקר הדבר האחרון, שמדינות המתנדנדות לא באמת התנדנדו, הן הלכו לטראמפ. כולן. We have... two enemies we have the outside enemy and then we have the enemy from within we have some very bad people we have some sick people radical left lunatics and it should be very easily handled by if necessary by national guard or if really necessary by the military <laughs> <laughs> לא, רודף את טובעיו. נכון, רודף את טובעיו, בדיוק. הוא אמר שהוא רודף את טובעיו ומשחרר את אלה שנאסרו בגלל השישי בינואר. חנינות. חנינות. עד כמה הוא יעשה את זה, אני בכלל לא בטוח. כלומר, אני חושב שהדברים האלו, זה נכון לקמפיין. זה טוב לקמפיין, אבל אחר כך לא לקמפיין, טוב. זה למה לא זה... טוב? זה לא עושה עבורו שום דבר. כלומר, אם הוא עושה את הדבר הזה, עד עכשיו את מי, את מי זה מעודד, את מי זה... איך זה מקדם אפשרות שלו של מדיניות, איך זה מקדם במידה וינסו לעצור אותו בבית משפט על דברים כאלה. ייתן כאלו. חנינה כלומר, לעצמו, יעזור לג'וליאני, יש עוד שם חברים שהסתבכו, למה לא? ניתן חנינה לעצמו, דבר לא ראשון, זה לא, זה לא פדרלי בכלל. אז, אז זה לא דבר שהוא יכול לזה, והדברים האחרים עדיין מתקדמים. כלומר, אנחנו לא יודעים איפה זה יהיה, וחנינה לפני משפט, לא נראה לי שהוא יעשה דבר כזה. אם ניו יורק או ג'ורג'יה אומרת, אתה צריך להיכנס לכלא, ואז מה? זאת אומרת, אז הוא הולך לכלא. תראה, גם, גם הנושא של הגירה, למשל. כלומר, זה היה הטיקט שלו גם הפעם הקודמת, ואנחנו ראינו כישלון מאוד גדול. בכל הניסיון שלו, החומה לא הוקמה, למרות שהוא הצטלם ליד כל מיני כיתאי חומה. ואמר <אז> שמקסיקו תשלם. ואמר שמקסיקו תשלם, בוודאי שהיא לא משלמת, גם, וזה גם לא נבנה. אותו דבר כאן, נכון שיש סיפורים נוראים, אבל בסופו של דבר גם הוא לא הצליח יותר מדי לפנות, לגרש, לגרש וגם הוא לא יצליח לגרש כל כך מהר גם עכשיו, אלא אם כן הוא ישתמש בכוח שהוא... שהוא הרסני, והדבר הזה מאוד, אה, התקפו אותו מאוד מאוד חזק, ואני לא בטוח שזה נכון ש... עבורו. הוא כבר לא צריך להיבחר מחדש. בדיוק. אגב, גם פעם הקודמת הוא, הוא אמר שהוא יכלה את הילרי והיא עדיין חופשייה, אז זאת אומרת, אה, אנחנו רגילים להבטחות האלה ששום דבר לא קורה איתן. הקטע הזה של לסבן את הבובות וודו ו... ו... ואת המטרות, מאוד מאוד תורם באמת לקמפיין, מאוד תורם. אתה צריך משהו שהבייס יתאחד נגדו, והוא עושה את זה בצורה מאוד מאוד חזקה. מה שהוא כן הולך לעשות, וזה קרה בכהונה הראשונה שלו, וזה יקרה שוב, וזה לא כזה שינוי מהמדיניות של ביידן, זה בצד הכלכלי מחסים... של מלחמת סחר, קודם כל מול סין, ואחר כך מול שאר העולם. הוא רוצה להטיל אה, מכס על כל היבול ארצות הברית, כדי להחזיר את אמריקה לגדולתה, הוא רוצה להטיל מכסים הרבה יותר גבוהים על, על סין. בתחרות מול סין. עכשיו, תראו, הוא, הוא התחיל עם סין בכהונה הראשונה. גם ביידן, אגב, הצטרף, לא היו חילוקים פה. רגע, זה בדיוק העניין. הנקודה הייתה כזו, הוא רצה, הוא רצה להגביל את היבוא מסין, להגדיל את הייצוא מארצות הברית. המכסים לא עשו את זה. זה לא, זה לא עשה כלום חוץ מאשר להתחיל את האינפלציה. ביידן בא ועשה משהו, המשיך את, את הקו של אנחנו בתחרות על דומיננטיות עולמית מול סין. סין מאיימת עלינו כי היא עולה, אנחנו תקועים במקום, מה עושים? והוא הטיל סנקציות אחרות לגמרי, שזה אה, לא לייצא, א', הוא השאיר את המכסים, ב', הוא אמר, לא, לא, לא תוכלו לייצא טכנולוגיות. ואפילו לא בני אדם, זאת אומרת, אי אפשר שאמריקאים יעבדו בחברות ציניות שמפתחות טכנולוגיות קריטיות. שבבים בעיקר. שבבים, אבל דברים נוספים, גם סייבר ובינה מלאכותית ומחשוב ו... קוונטי. ושם זו הייתה הצלחה גדולה, כי באמת הם הצליחו לעשות את זה. שסין, בלי קשר לארה״ב, סין עכשיו דועכת. הקל... הצמיחה נחלשת, היא לא מצליחה לחזור לעמוד על הרגליים אחרי הקורונה. אז, אז, אז זה עבד. עכשיו טראמפ הולך לעשות משהו ששפיע על כל העולם, זה ישלח גלי הלם בכל העולם. התקופה היחידה בהיסטוריה שהיה דבר כזה של בדלנות כלכלית קיצונית כמו שהוא מציע, הייתה בין מלחמות העולם. ואנחנו יודעים מה קרה בגלל זה. Before I even arrive at the Oval Office, I will have the disastrous war between Russia and Ukraine settled. And it will take me no longer than one day. I know exactly what to say to each of them. I got along with very well with them. אם נוסיף למשוואה הזאת עכשיו את רוסיה וכמובן את אוקראינה, אז uh, ולדימיר פוטין uh, חבר, ואת המלחמה באוקראינה, טראמפ רוצה לסיים כדי לא לשלוח לשם נשק וכסף, אז זהו, uh, בוא ניפרד מאוקראינה? אני לא יודע אם זה עניין של חבר או לא חבר, זה לא דבר שקובע. מה שקובע פה זה שטראמפ כן, התנגד לתמיכה האמריקאית המסיבית באוקראינה, ואני מניח שהוא ינסה לסיים אותה. ולהגיד לאירופאים, אתם נורא פוחדים מפוטין, אז uh, תשלמו, תחזיקו את זלנסקי בעצמכם, תעזבו אותי בשקט. ו... לא קיצוני יותר להגיד אפילו, זהו, התמיכה נגמרה, אוקראינה, תסגרו מה שתסגרו, לקחו לכם מה שלקחו, יאללה, נגמר. יכול להיות. אני גם מטיל ספק בנכונות וביכולת גם של האירופאים לקחת את מקומה של ארה״ב בהגנה על אוקראינה, אבל uh, אין ספק שבתור זלנסקי הייתי קם מאוד מזיעה היום בבוקר. טראמפ אמר שהוא רוצה שאוקראינה תנהל משא ומתן עם רוסיה. עכשיו, זה לא לזרוק את אוקראינה לגמרי מתחת לגלגלי האוטובוס על הכלבים. ככה זה מתחיל אבל. אבל בסדר, אבל יש פה איזשהו עניין של הגישה שלו. בואו נקשיב למה שהוא אומר שנייה, הוא אומר, אני לא רוצה מלחמות. אז בואו תסתדרו. אותו דבר הוא אמר, דרך אגב, אחרי שפרצה המלחמה אצלנו. למה, למה אתם לא גומרים את זה? תגמרו את זה, בואו נמצא דרך, ביזנס, מישהו צריך להרוויח מזה. אני לא בטוחה שכל הרפובליקאים בקונגרס אה, ירצו גם כן ללכת איתו, על, להפסיק לחלוטין מעכשיו והוא ל... והוא שואל מ... אותם? מעכשיו כשהם לעכשיו. כשעם ניצחון כזה מה, גדול? הקונגרס, אני חושבת שזה גם תלוי בקונגרס, זאת אומרת, יש כל מיני דברים שאפשר לעשות כדי לעקוף את זה, אבל, אה, יכול, אבל הקונגרס בהחלט יכול אה, אה, לעשות פה שינויים, אפילו שהוא קונגרס רפובליקאי. זה יכול להיות שיגידו לו, תקשיב, לא, אי אפשר לעשות את זה בבת אחת, לתת לפוטין להתקדם, יש המון רפובליקאים שמבחינתם, פוטין ורוסיה הם עדיין דגל אדום. כן, אבל הוא צריך את הקונגרס בשביל לעשות דברים. הוא אבל לא צריך את הקונגרס בשביל לא לעשות דברים. כלומר, במידה והוא מחליט שהוא לא רוצה להמשיך בסיוע, זאת החלטה שלו, זו לא החלטה של... לא לשלוח מטוסים, לא לשלוח נשק וכסף. בדיוק, הקונגרס יכול לתקצב את הסיוע או לא לתקצב, אבל הוא לא יכול להכריח את הנשיא לתת סיוע אם הנשיא לא רוצה, וזה נכון כמובן גם ל... גם לישראל. גם לישראל. אם אני מזהה קו אצל טראמפ, טראמפ פחות אכפת האידיאולוגיה. הוא אוהד את הקבוצות המנצחות, ולכן בתחילת המלחמה, אחרי 7 באוקטובר, הוא התבטא מאוד בזלזול כלפי נתניהו, שהופתע והוכה וכך הלאה, אפילו התבלבל בין החמאס לחיזבאללה. כיום שנראה שישראל בצד הצבאי על העליונה, גם בדרום, גם בצפון, אני מניח שהשלטון כאן, ראשית, לא חושש מכל מיני דברים ברוח סנקציות על מתנחלים ודברים כאלה שהוא מניח ש שטראמפ יעיף מחלון, או איום לא לשלוח נשק. מצד שני, טראמפ לא צפוי, רוצה לסיים את המלחמה, וזה אומר שבחודשיים הקרובים אנחנו נראה מאמץ ישראלי להשלים את התיאור האתני בצפון עזה, ואולי אפילו להתחיל כבר בבניית התנחלויות ראשוניות באזור הזה. ראינו את הדיווח של יניב קובוביץ' מהשטח, שראה איך זה לא סתם שלא נותנים סיוע. הוציאו את התושבים מה, מהצפון של צפון עזה, משלושת העיירות שבהן פעל צה"ל, הוציאו כמעט את כל הפלסטינים, הרסו את הבתים בצורה מוחלטת. בונים שם כבישים, בונים תשתיות, ישראל נערכת להישאר שם. דווקא בהקשר לזה, ביידן עכשיו יכול להרים דגל והחלטה באו"ם, ופה הוא יכול פתאום לחזור לבמה, בי... בחודשיים שנתנו לו. ביידן יכול אמנם לאפשר את העברתה של החלטה באו"ם, אבל כמו שראינו עם ההחלטה הקודמת, טראמפ ייכנס, יגיד שזה לא מעניין אותו. אז יהיו מדינות, אותן מדינות שמטילות גם היום אמברגו על ישראל וקוראות להעמיד לדין בהאג וכולי, הן לא ישנו יש את דעתן אולי בגלל טראמפ. אני מניח שלנתניה למשל מאוד חשוב עניין מניעת צווי המעצר בהאג. לא, נניח שפחות אכפת לו מהצו של גלנט, אבל... אבל שלא הם, עצמו הם אכפת ביחד, לו. הם ביחד, וטראמפ הרבה יותר מביידן... מוכן יהיה להטיל סנקציות על בית הדין בהאג, על התובע ועל כל הדברים האלה, וגם להגיד שהוא לא יוצא לשום דבר. מבחינת נתניהו, אגב, היה הימור שביקרו אותו בתקשורת בישראל, על זה שהוא מהמר רק על הרפובליקאים, ופה היה הראשון לזהות והימור מאוד מאוד מוצלח. הוא בטח גם הראשון שהצלצל אליו להגיד לו מזל טוב. הוא כבר צלצל, הוא בערך לפחות פומבית. מה זה הימר? איזה ברירה הייתה לו? אנחנו ראינו בצורה מאוד ברורה בנאום של נתניהו בקונגרס, שכל עשייה הרפובליקאית בשני הבתים התייצבה, ובעשייה דמוקרטית בערך שליש לא באו, כולל סגנית הנשיא אריס. לא באו לשמוע. ובעצם מה שנתניהו עשה כאן, כמו שבישראל יש לו טקטיקת הפרד ומשול מול מפלגות האופוזיציה, לאחרונה עם גדעון סער, אבל יש רקורד ארוך מהרשימה המשותפת וקדימה וכולי. הפעם הוא ניסה לעשות את זה, ואני חושב די הצליח גם לדמוקרטים בארצות הברית ולפלג אותם סביב המלחמה בעזה, בין הפרוגרסיבים לליברלים. ו... אם הוא עזר קצת לטראמפ, בעיקר במישיגן, במחוזים אחרים המוסלמים הצביעו לטראמפ, אז הנה גם יש לו דבר tangible שהוא נתן, תמורה ממשית לטראמפ, לא רק דיבורים. טראמפ באמת חייב לו עכשיו משהו? אני לא חושב שטראמפ חייב לנתניהו שום דבר, אני חושב ש... את הסוגיה הישראלית הייתה באמת סוגיה בבחירות, או שזה רק אנחנו בתקשורת עסוקים בה? דבר ראשון, לא הייתה סוגיה משמעותית, אנחנו עוסקים בה הרבה יותר ממה שהיא הייתה שם. זה נכון שבמידה והבחירות היו קרובות יותר, אז יש סיכוי שבאמת אותו דירבון או אה, במישיגן היה, היה יכול להשפיע, אבל בסופו של דבר, ובאמת נכון, המוסלמים באופן משמעותי אה, הצביעו פחות, אה, או אוכלוסייה ערבית הצביעה פחות להאריס מאשר אה, לביידן, אבל אה, זה לא מה שהכריע את הבחירות. כמו שאמרנו, זה, כלומר, התזוזה לכיוון טראמפ הייתה משמעותית, הרבה יותר מהדברים האלו של כלכלה והגירה וכולי, וזה באמת, זה לא מה שהשפיע. אני... כן, חושב אבל שיש פה שני דברים. אחד, ישראל נכנסה לתוך התודעה האמריקאית, זה כבר תהליך הרבה מאוד, של הרבה שנים, לתוך התודעה האמריקאית כנושא מפצל בין דמוקרטים ורפובליקאים, ונתניהו אה, תחזק את זה מאוד במהלך הכהונה שלו, והדבר הזה לא עושה טוב לישראל, גם אם הרפובליקאים עכשיו שולטים בכל אה, מוסדות השלטון. למה? בגלל שבסופו של דבר, אנחנו, פוליטיקה זה דבר שהולך ב, לכל הכיוונים, זה, כרגע יש לנו שליטה רפובליקאית, זה בסוף יעבור לשליטה דמוקרטית בשלב מסוים, גם יכול להיות בעוד שנתיים כבר, הסנאט... אני לא אוהב ה... לחשוב ככה בזמן קדימה, הוא, לא הוא חושב נכון, על הקדנציה ו... שלו עכשיו, הוא גם לא יהיה פה עוד 20 שנה. נכון, וזה משחק לטובתו, אנחנו לא יודעים אבל איפה הוא יהיה עוד שנתיים, כלומר, זה נכון, ובסופו של דבר, העובדה שישראל היא נושא פוליטי, זה לא טוב לישראל. ראשי ממשלה לשעבר ידעו להימנע מזה, ידעו לעבוד עם שני, שני הצדדים, ונתניהו באופן מאוד מאוד ברור בכל שנות כהונתו לא עושה את זה. אבל יש לו, מסוכן. אבל המניעים שלו אחרים. הקודמים רוב הזמן רצו לשמור על איזשהו סטטוס קוו, ולהיענות לבקשות אמריקניות כאלה ואחרות בשביל לקבל תמורה ביטחונית וככה. נתניהו והממשלה שלו חותרים, הם אמרו את זה מהיום הראשון, זה לא משהו שאני מנחש. הם אמרו חתירתם לסיפוח יהודה ושומרון ולקביעת העובדה שרק ליהודים יש זכויות בארץ ישראל. העניין של עזה, האפשרות לספח את זה, אולי לעשות טרנספר לחלק מהפלסטינים, זה תוצאה של מלחמת 7 באוקטובר, אולי גם טרנספר מסוים לשיעים בדרום לבנון. אבל הסיפוח שניסו לעשות עם טראמפ בפעם הקודמת לא הלך בסוף, <אז> הוא לא, לא נתן את זה. אבל עכשיו יש סיטואציה שונה. <אז> ו... שעכשיו אתה חושב שנתניהו יתחיל ללחוץ בכיוון הזה והוא יסכים? אני לא יודע אם זה נתניהו יתחיל ללחוץ בכיוון כיוון הזה והוא אני חושב שמה שאנחנו רואים מ-7 באוקטובר זה מהלכים בכל, בכל הגזרות לקדם את הדבר הזה. ו, ואני מתקשה לראות את טראמפ פתאום בא והופך את זה ואומר לו, תצאו מעזה, תחזירו את הפלסטינים, תבנו להם עכשיו על חשבון חיים את הבתים, תבנו מחדש את מחנה הפליטים בג'נין. אבל הוא אומר, בואו תסיימו את המלחמה. חטופים, אני מניח, לא מעניינים אותו, אבל הוא כן רוצה שזה ייגמר. ככה זה לא נגמר. גם אם יסיימו את המלח וזה טורף את, ה... את הסיפור שעכשיו נדון. מבחינת טראמפ, סעודיה היא... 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 היא חנות ממתקים נפלאה, מלא מלאה בכסף ושוכרה בנפט, והוא נורא נורא רוצה לעשות עסקים איתם, ושהם יעשו עסקים עם, ה... עם החתן שלו ועם החברים שלו ואיתו ו... וכך הלאה. לסעודיה יש משמעות אסטרטגית אה, אדירה בשביל אה, אה, ארצות הברית, נפט אה, ו, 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 וכל המעבר הזה שאנחנו יודעים שדי נשבר באוקטובר 23' עם, אה, עם התקפת החמאס. טראמפ ינסה לשקם את זה, הוא ירצה את זה מאוד, ואז הוא יכול לבוא לב... לביבי. ולהגיד לו, בואנה, אני אתן לך המון, אבל אתה צריך לוותר. לא בטוח שהתנחלויות בעזה וסיפוח של אגדה זה משהו שהסעודים הסכימו לו. אז פה יש מגרש משחקים פתוח, ששום דבר, שום פור לא נפל בו עדיין. מבטחנו בסעודיה, מה שנקרא, אבל בדברים שמעסיקים אותנו כאן בתוך ישראל, המאבק על שמירה של שומרי סף, של עקרונות דמוקרטיים, אני לא חושב שזה מעניין את טראמפ. גם הולה... ביידן פה לא הצטיין. הוא אמר כמה פעמים לתומאס פרידמן, נו, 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 זה לא מתאים. <אז> בסדר, אבל ביידן למשל, האדם שהכי היה מקורב לממשל האמריקאי בממשלת ישראל, הממשל היוצא, יואב גלנט, פוטר יחד, יחד עם ביידן והדמוקרטים ביום הבחירות. וטראמפ לא יהיה אכפת, והוא לא יעמוד בדרכו של נתניהו. גלי בהרב מיארה. כן, לעשות, לפטר את כל מיני אנשים, או, או להשליט כאן חוקי דיכוי כאלה ואחרים, כי לטראמפ אין שום בעיה עקרונית עם דיקטטורים, הוא מחבב אותם. מקים ג'ונגון ועד, ועד הסעודי, מוחמד בן סלמן ו, ואחרים, ופוטין כמובן, אז גם נתניהו בחבורה הזאת. יש משהו שכן מרסן את טראמפ עכשיו, אחרי הניסחון הסוחף הזה? הייתי רוצה שדעת קהל, להגיד שדעת קהל מסוגלת לרסן, אני בכלל לא בטוח. אני חושב שהוא מרגיש שהוא ניצח בענק, יש סיכוי דווקא שזה נכון, אבל גם שאין עליו שום מגבלות. גם פעם ראשונה שהוא הולך לעבוד עם קונגרס איתו, שהוא יכול לעשות דברים, הקונגרס חייב לו, גם הקונגרס הוא לדמותו. זה לא רק שהקונגרס הרפובליקאי, גם המועמדים שזוכים הם אנשים שהם, שהוא תמך בהם. כל, כל ההסטבלישמנט, מה... כל המנגנון הרפובליקאי גם רוסק נכון, שם בצורה מאוד נכון, חזקה. נכון, המפלגה הרפובליקאית מהמנגנון ועד... בניגוד לדמוקרטים, שם המנגנון העיף את ביידן והביא את האריס וכשל. פה המנגנון זה טראמפ. המנגנון זה טראמפ, הנבחרי ציבור הם טראמפ, מדובר, וגם המושלים. כלומר, אנחנו מדברים פה על, אה, המפלגה הפובליקאית היא טראמפ, ויש לו, והוא מרגיש שהוא יכול לעשות כל מה שהוא רוצה. אה, וזה לא סתם שהוא אוהב אה, דיקטטורים, הוא בעצמו, הרי דיקטטור היית לא... היית מגדיר אותו כדיקטטור? דבר ראשון, הוא אמר, אני אהיה דיקטטור רק ביום הראשון, בוא נראה מה קורה ב-20 בינואר, עד כמה הוא יהיה דיקטטור באותו יום. אבל זה שיש לו נטיות uh, לעשות דברים שהם uh, לא, לא בתמיכה, לא של הקונגרס, למרות שכרגע היא טוב, ולא בתוך uh, התחשבות במה שהציבור רוצה, ולא בתוך uh, uh, הכרה במנגנוני סף וכולי. הדברים שאנחנו אמרנו, החנינות שהן לא סבירות, והרעיון של uh, באמת uh, uh, לפטר את מי שאמור לתבוע אותו, הדברים האלו, הוא, הוא עשוי לעשות אותם, uh, וכולל גם בנושא של הגירה וכולי. כלומר, כן. אני חושב שהדמות שהוא מציג, ושגם נתניהו במידה רבה מציג, היא אותה דמות מהספרים דמות של איינרנד, האיש העליון שהחוקים חלים אולי על האחרים, על הפראיירים, אבל לא חלים עליו. ולכן מה שהוא אומר דיקטטו, זאת אומרת, והוא תמיד אמר את זה, אני יכול לראות באנשים בשדרה החמישית ועדיין נבחרו בי, וגם נתניהו שאומר, יש חקירה אצלי בלשכה, אז אני אפטר את היועצת המשפטית ואת ראש השב"כ ואת הרמטכ"ל שאחראים לחקירה הזאת, ואת שר הביטחון שתמך בהם וכולי, ואני... ما, מה פתאום שופטים אותי על מתנות ועל מניפולציה בתקשורת ואני עכשיו לא אבוא לעדות ומה יעשו לי? וזה, וכמובן אילון מאסק, תומכו הכי גדול של טראמפ. וראש הקמפיין שלו, שגם הוא מייצג את הדמות של אחד שעושה מה שהוא רוצה. איין ראנד הייתה מזדעזעת, אני חושבת שמשווים את האדם העליון שלה לטראמפ, כי אצלה זה היו מדענים ואנשים מבריקים מאוד. ארכיטקטים. ורציונליים, כן. אבל אולי אילון מאסק יותר נופל לדבר הזה, כי בכל זאת הוא תעשיין, תעשיין מצליח. אבל אני רוצה לציין רק שההתחלה שלה, ניכוס כוח לטובת הבית הלבן, בגלל שיש את הפערים והדיספונקציונליות הזו, שהקונגרס לפעמים משתק את הפעילות, לא, טראמפ לא המציא את זה, זה התחיל הרבה לפניו. כלומר, הניסיון לעקוף את זה צווים נשיאותיים וזה, זה היה בימי אובמה, אני חושבת, הייתה קפיצה מאוד גדולה. גם אצל קלינטון. וקלינטון, כן, וקלינטון נתן חנינות לסוחרים לסוח, נוכלים ביום האחרון הכהונה שלו, אבל מה שכן, הנורמות השלטוניות, ומה שאמרת, מה שנקרא חברה אנושית הגונה וכל הדבר, זה, זה, זה לטראמפ אין. אין לו, אין לו בכלל, זה לא מעניין אותו. האריס התלבטה הרבה זמן, אבל בסוף אמרה שהוא פשיסט, אולי צדקה. שוב, הכותרות האלה הן, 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 פחות, הן פחות רלוונטיות, אני חושבת, לסיפור עכשיו, תסתכל סביב Yo, העולם. לא, האמריקאים ידעו מי מצביעים, ו... הם מצביעים, ולא הפריע להם הפשיזם. הם הצביעו לאדם שהוא, שהוא נוכל מורשע. שהוא תוקף נשים מורשע, שמתגאה בזה. אז זה כבר שבירה של נורמות. גם בפעם הקודמת הצביעו לו, לא, זאת אומרת, לא פעם ראשונה, זה לא טעות. לא, אבל הוא, הוא עוד לא הורשע. לא אז הורשה הוא בדבר... הסתבך עוד יותר, כן. אז הוא לא, עדיין לא הורשע. כאן זו פעם ראשונה שהוא לא הורשע וגם באירועי אב, כשביידן ניצח. אבל גם בישראל הצביעו. הצביעו לאדם שעומד לדין בשלושה תיקים פליליים דרך חמורים. כן, אבל עדיין לא מורשע. אני חושבת שיש הבדל ב... אני לא חושב שאם היה מורשע, אני לא חושב... למי שמצביע נתניהו בישראל, אם היה מורשע, הרי הוא טוען שזה הכל רדיפה. אני לא חושב שזה היה משפיע עליהם לא להצביע. בסדר, זה remains to be seen, ואולי בכלל לא נוכל לראות את זה, כי אנחנו לא יודעים מה יקרה עם המשפט. אגב, העניין המשפטי, אני חושבת ש... אוקיי, נשיא, הרבה יותר יהיה לו קל להתמודד איתו. בדיוק כמו שלנתניהו הרבה יותר קל להתמודד איתו כשהוא יושב בכס ראש הממשלה. אני חושב שההבדל, זה לא רק שהוא עבריין מורשע, כלומר, זה אנחנו רואים, גם האירועי השישי בינואר, אני חושב שהם חשובים. כלומר, העובדה שהוא עד היום מסרב להודות בכך שהוא הפסיד בבחירות. הוא ניצח, הוא אומר שהוא ניצח. הוא ניצח, ואגב, הוא יגיד את זה עכשיו ביתר סט. לאחר שאנחנו רואים שבג'ורג'יה, למשל, שהרי אחת המדינות שעליהן היה הוויכוח, הוא זכה בגדול. כלומר, הטענה שלו תהיה, מה זאת אומרת, מה קרה בארבע שנים האלו, זה... פעם הקודמת זייפו. פעם הקודמת זה הפנדמיה, כלומר, אנחנו מדברים על משהו אחר, בחירות בסגנון אחר, לא הפסדתי, לא פנסילבניה ולא הפסדתי בג'ורג'יה, והנה, אתם רואים שאני מנצח בענק. והדבר המצחיק הוא שכל הלילה התומכים שלו, וטראמפ, מאסק בהם, אמרו, מזייפים את הבחירות, מ� הם עדיין יגידו שזעיפו את הבחירות, כי זה... הוא נציח יותר. אם נדבר על כל אנשי הנשיא, אז מי אנחנו רואים שם עכשיו מגיע לאיזה תפקידים? כי הפעם הוא אומר שהוא יבוא מסודר, הוא אומר בצורה מפורשת, למדתי, אני יודע, אני מגיע גם לא רק אני, אלא גם כל המנגנון. אז יש אנשים שהוא הבטיח שהוא יביא, כמו אילון מאסקי, אנחנו לא יודעים אם הוא יקיים. פעם שעברה הוא הגיע לא מוכן בכלל. כלומר, פעם שעברה זה היה... אבל הוא גם אולי לא ציפה אז לנצח. הוא היה האיש הכי מופתע למראה בערב, ביום שהוא ניצח. הוא היה ממש נראה המום. אז עכשיו הכוורת זה מי? אני לא יודע להגיד מי הכוורת עכשיו, uh, הוא יבנה אותה, יש לו עכשיו זמן לבנות. פעם שעברה הוא אפילו לא בנה אותה אחרי שהוא נבחר, כלומר, אחרי שהוא ניצח בבחירות, לקח לו הרבה זמן אפילו להתחיל לבנות אותה. כלומר, זה היה כאילו, באמת כאילו הוא הופתע לחלוטין, והוא לא יודע אפילו מה לעשות. הפעם יש לו כבר, uh, יש גוף מאחוריו שמסוגל לאייש את המשרות. פעם שעברה הוא אפילו לא, uh, סיים לאייש את המשרות עד סוף כהונתו. זה היה uh, uh, ממשל uh, חסר. הפעם זה לא יהיה כך, מי הם יהיו עדיין אנחנו לא יודעים, אבל אנחנו נראה את זה עכשיו קורה. אני לא חושב שהוא מייחס לזה חשיבות רבה. ואנחנו ראינו, אגב, גם בממשל של ביידן, שאנשים כמו בלינקן או סאליבן, הם לא מילאו את אותם תפקידים שאנחנו זוכרים. או מספרי היסטוריה מזה, כמו בייקר, כמו קיסינג'ר. אנחנו לא רואים מדינאים ברמה הזאת שהנשיא זז הצידה ואומר, אני אשחק גולף, ואתה תהיה שר החוץ ותעשה בריתות בעולם. למה אגב? כי הנשיא יותר בג... חזק? בגלל אותו תהליך של ריכוז הכוח, בגלל ההשפעה של תקשורת, והאנשים האלה הם יותר שמשים. גם אצל ביידן לא קשה ל... לתאר איזה דבר שבלינקן עשה שהוא נורא חשוב. בממשל הראשון של טראמפ, המ... המינויים אה, לקבינט היו מינויים של החברים שלו, העשירים, המיליארדרים וזה. יכול להיות שהפעם, באמת, בגלל ההכנה מאוד מאוד מדוקדקת שעשו כמה אה, אה, ארגונים שבעצם בנו לו וסללו לו את הקמפיין, אז יהיו פחות מינויים כאלה צורמים, כל מיני, אתה יודע, מיליאר, מיליארדרת שיש לה בתי ספר פרטיים, מתמנה ל, לשרת החינוך, ואז היא אומרת שהוא רוצה התפקיד של זה לחסל את משרד החינוך. יכול להיות שאת הדברים האלה לא נראה, אנחנו כן, כן נראים... אבל זה... עוד פעם, בוא נזכר גם בכהונה הקודמת, אין מישהו שהוא לא הצליח להסתכסך איתו, כולל סגן הנשיא, זאת גם הרבה מהמינויים שלו היו מאוד מאוד כושלים, ואנשים המ... פוטרו, התפטרו. המ... המינו... דווקא המינויים של אנשים שהיו רציניים ומתאימים לתפקיד, Evet. אנשים כאלה בסוף היו היו אלה שכמובן, אתה יודע, אף אחד לא, אף בן אדם רציני לא רוצה לעבוד עם הדבר הזה. זה גם בישראל רואים את זה, כן. לא, אבל זה אותו דבר של הכוח מרוכז בידי אדם אחד, והוא לא מוכן להתחלק בו, ואז הוא מצפה מהאנשים שיבואו לצחצח לו את הנעליים ולדברר אותו, ואם הם לא עושים את זה, או לא עושים את זה מספיק בהתלהבות, הוא לא צריך אותם. הפעם אבל אולי יותר קל. זאת אומרת, הם כבר הבינו את הסטוט, זה לא טעות חד פעמית. אני אומר. אתה, אילון מאסק הוא לא, הוא לא אדם שמפחד מטראמפ. קל בטראמפ. ויציב הוא גם. הוא לא אדם קל ויציב, הוא אדם גם מאוד מאוד עשיר ועם יכולות מאוד גדולות בפני עצמו, ו ואני מניח שאם טראמפ ייתן לו באמת תפקיד, אז לפחות מאסק ינסה ליצוק בו איזשהו תוכן. מאסק לא ירצה תפקיד כזה, או לא ירצה תפקיד בקבינט, זה לא מעניין אותו, הוא רוצה להיות טרול מספר אחת של uh, טראמפ, וזה מתאים לטראמפ שהוא יעשה את זה, אני חושבת שיהיה לו תפקיד... עזר לו, אגב, בטוויטר בצורה יפה. הוא עבד מאוד חזק בזה. האמת היא שאתה רואה את זה, אז אתה אומר, הרכישה של טוויטר לא הייתה מקרית, ולדעת, מראש היה ברור שהסיבה היחידה היא לא כלכלית, ולא... Uh, זה, הוא רצה צעצוע שהוא יכול uh, להשפיע בו. ו אבל הוא אמר את זה מההתחלה, שהוא יחני, יחזיר את הקוק. למה לשים לב בשבועות הקרובים, גם מה קורה בממשל ביידן ביחס אלינו, ביחס לאוקראינה, ביחס uh, לטראמפ, וגם מי האנשים שטראמפ מתחיל למנות? כל הדברים שאמרת, צריך לשים לב. ראשית uh, כל, ביידן יצטרך להחליט uh, מה הוא עושה, אם הוא מתכוון uh, לישון עד סוף הקדנציה, או באמת לנסות לפחות לסיים... לגמור את המלחמות אולי. חלקים מהמלחמה, את כל המלחמות אני לא חושב שהוא יכול. אני חושב שהסיכוי היותר גדול כאן הוא בלבנון, וישנה שאלה שלא יכולה לחכות לטראמפ, היא מה קורה אם איראן וישראל ממשיכות בהתכתשויות האלה, האם ביידן שולח כוחות אמריקאים להצטרף לישראל גם בהתקפה ולא רק בהגנה. זאת החלטה דרמטית מאוד, והיא יכולה להשפיע ולהשליך גם כמובן על מה שיקרה אחרי שביידן יסיים. אני חושב שבאוקראינה אין לביידן הרבה אופציות טובות לעשות. ואם זה בענייני פנים, אני גם לא רואה את זה. איראן, זה גם, זו סוגיה שאנחנו רוצים לטפל את איראן פה, אגב, מול רוסיה, שרוסיה כנראה רצתה שטראמפ ינצח, איראן לא, אז פה גם בעלות הברית האלה עכשיו... ציר הרשע. ציר הרשע חצוי. ציר הרשע חצוי, אבל אתה יודע, האיראנים... אתה יודע, אנשים אפילו פגשתי איראנית בבריטניה, והיא אמרה לי, אני מקווה שטראמפ ינצח, כי הוא היה הרבה יותר קשוח כלפי איראן. אני לא בטוחה שזה באמת, באמת נכון, זאת אומרת, עוד יותר סנקציות, זה לא, זה לא, מפיל, זה לא יפיל את המשטר, וגם כנראה לא יפיל אותו. השאלה היא עכשיו תורם של האיראנים, כמו שאנחנו צוחקים, תורם לראות טילים. שאלה אם התוצאה של הבחירות משפיעה עליהם. אני חושב שהשאלה הגדולה שעומדת בפני איראן היא לא אם לראות טילים או איזה טילים לראות, אלא אם, כפי שהם כבר איימו יותר ויותר בשבועות ובחודשים האחרונים, ללכת באופן הרבה יותר בוטל הגרעין. ובעצם להעמיד, לנצל את החודשיים האלה בשביל להגיד, אנחנו בעלי נשק גרעיני, ו... או בצורה עמומה כזאת ואחרת, כמו שישראל עושה, ועכשיו תתמודדו עם זה. ובעצם להגיד לטראמפ, להפציץ אותנו, לא תוכלו. אם תפציץ אותנו, יש לנו אמצעים לפגוע מאוד מאוד חזק בישראל ובחבריכם האחרים באזור, ובעצם לייצר משוואת הרתעה אחרת כאן. כן צריך לחשוב על מה יהיה עכשיו עד ה-20 בינואר עם ביידן. ההיסטוריה מראה שנשיאים, כאשר הם מסיימים את הקדנציה, הם מנסים לנצל את ההזדמנות הזאת. הם יודעים שמבחינה אה, מדיניות פנים אין להם שום אפשרות, הקונגרס מתחלף, אה, אה, זה, לא, זה לא משהו שהם יכולים לעשות איתו אה, שום דבר, זה גם תהליכים מאוד ארוכים. מה שכן הם יכולים לנסות להשפיע זה מדינות חוץ, ונשיאים בחודשים האחרונים האלו שלהם עשו מאמצים מאוד גדולים להשיג איזשהו הישג שיהיה הלגאסי שלהם. אגב, הוא באמה נגד נתניהו, ראינו את זה בצורה מפורשת בצורה מקודמת, שטראמפ ניצח. נכון. הוא ינסה, אני חושב, ביידן. אני מסכים עם אלוף שבאמת הכלים שלו, אין לו הרבה כלים, כי זה מורכב, אוקראינה, אין לו סיכוי, אני חושב שהדבר היחיד הוא באמת סביב איראן. אבל, אבל פה צריך לחכות לראות איך איראן תגיב. לא, וגם לבנון, שפה גם נתניהו, ופה גם הימין uh, היותר קיצוני ממשלה לא מתנגד לזה, גם נתניהו... רוצים לסגור בוא, עסקה. בואו נגמור את העניין עם לבנון, חיזבאללה כרגע פחות איום, אם הם מוכנים לצאת מהעניין מה, מה ולנתק את עצמם מעזה, אז, אז יש על מה לדבר. ויכול להיות שפה באמת, uh, אני לא יודע מה הכלים של ביידן להשפיע עליהם, אבל זה המקום היחיד שנראה שאולי יש לו פה איזה סיכוי. אני מתקשה לראות מהלכים שלו. לנגד נתניהו או, או דרך מועצת הביטחון הזה, שיוכלו להימשך לתוך עידן טראמפ ו, ולהשפיע על המדיניות גם אחר כך. יש את הלחץ של מה יהיה עם טראמפ. כלומר, השחקנים כאן מנסים להבין מה יהיה, איך טראמפ יגיב לדברים האלו. ולצמצם סיכונים ולצמצם כרגע. ולצמצם סיכונים. אז, אז החודשיים האלו זה חלון הזדמנויות מבחינת ביידן, גם בגלל העובדה שהשחקנים מפחדים. אלוף בן, דפנה מאור ואמנון קברי, תודה רבה. תודה רבה. תודה. תודה רבה. הבהרתי לראש הממשלה כי סדר העדיפות שלי היה ונותר לאורך כל חיי הציבוריים מזה כמעט 50 שנה קבוע וברור. מדינת ישראל, צה"ל ומערכת הביטחון, ורק לאחר מכן כל היתר מכאן לפוליטיקה המקומית, יואב גלנט כבר לא, ישראל כץ כן, וגם גדעון סער, מקבל תפקיד של שר. שלום רוויט הכט. גלנט. ושלום מיכאל האוזר טוב. שלום. אז התזמון, אפשר להגיד, מבחינת בנימין נתניהו היה מושלם? לא יודע, נראה לי כאילו... היה מתוכנן, בוא. לא, קודם כל, אני חושב שלא בדיוק, כלומר, בתוכנית המקורית זה היה אמור לקרות לפני כבר כמה ימים, או, או קצת יותר מוקדם מהמועד שזה קרה. Uh, הפרשייה הביטחונית של אלי פלדשטיין, הפרשייה הראשונה, מה שנקרא, קצת ערבבה את טרפת הקלפים וגרמה לאיזשהו עיכוב קל. זאת אומרת, למה כל הזמן יש את התוכנית הזאת וכל פעם משהו כן, נחשף כן. ואז אומרים, נחכה עוד כמה ימים? לא, זה, כל, יש, כל הזמן יש את התוכנית הזאת במובן שזה מעולם לא ירד מהפרק, פיטורי גלנט. מאז, <laughs> מאז, מאז ליל גלנט הראשון ועד היום זה לא ירד אף פעם מה, מהשולחן באופן, באופן מוחלט. עכשיו, האם זה הטיימינג המושלם? כן ולא. אני חושב שנתניהו ציפה שהבחירות בארה״ב יתפסו קצת יותר נפח בסיקור מאשר שבאמת קרה אתמול. ציפה שטראמפ ינצח, והנה טראמפ ניצח, היה הימור. לא, אני חושב שהוא בכלל, בעיקר ציפה לפחות תשומת לב למהלך הזה, ואני חושב, הייתי אתמול גם באיילון, וגם ראיתי את המשדרים בטלוויזיה, תוך כדי, אני חושב שזה תפס את מלוא תשומת הלב, בצדק כמובן. למרות שהוא אמר, יהיה דרדלה להפגנות דר אני לא היה חושב בינוני. ש... קודם כל, אה, אה, יש לזכור שרבים מהמפגינים אה, במילואים, אה, ולכן לא הגיעו להפגנות. ופה אנחנו נכנסים כבר לתירוצים. לא? לא, למה תירוצים? אני חושב שזה אמיתי. בהשוואה לליל גלנט הראשון, תסכים שזה אולי לא דרדלה, אבל, אבל הרבה פחות. אבל אני חושב שזה סיפור אחר. באמת, אני חושב שזה סיפור אחר. וכן, היו פחות מפגינים, אבל עדיין, לדעתי, יותר ממה, ש... יותר ממה שאני ציפיתי. בואו נגיד את זה ככה. היו יותר מפגינים ממה שאני ציפיתי. ניכנס בהמשך עוד להשלכות וזה, אני חושב שהמבחן האמיתי הוא לאו דווקא המפגינים, אני חושב ש, שיש כאן סימן שאלה משמעותי שייבחן בימים הקרובים, האם נתניהו לא הלך צעד אחד יותר מדי, והאם זה יפגע בו פוליטית יותר משזה יעזור פוליטית, וזה מאוד קשור גם לימים הבאים ולחוק המעונות, אבל באמת, אני מניח שעל זה נרחיב, נרחיב בהמשך, אבל, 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 אבל אני חושב שמבחינת טיימינג, זה ללא ספק הטיימינג הפוליטי. הדקה ה-99, עוד רגע כבר לנתניהו ולקואליציה אין זמן להעביר בכנס הנוכחי איזשהו חוק שיטיב עם החרדים וימנע בצורה כזאת או אחרת גיוס, גם אם לא באופן מלא, באופן חלקי, ולכן, מהבחינה הזאת הוא אפילו קצת באיחור. הרוויזיה כבר לא הפיך זהו, זה להתרגל לשמות, נכון? לכאורה כן, כי נתניהו פיתח חסינות מול ה... כלומר, מול המחאות השונות, שפעם יותר ערערו אותו, היו כן הפגנות, שוב, בהינתן המצב של מלחמה. יש אנשים, אתה יודע, בכל מיני אזור, הם חיים באזורי מלחמה, באזור חיפה והקריות, לא יוצאים להפגין, כי, כי יש שלוש עסקות ביום, אז, אז אנשים, אתה יודע. ואני חושבת שהמבחן האמיתי הוא באמת לא מספר המשתתפים בהפגנות, אלא שוב אנחנו חוזרים ל, לימים של ההפיכה המשטרית, ול... תגובות uh, מול פעולות הממשלה, השאלה המהותית היא מה יעשו משרתי המילואים. אם <עת> <עת> הם יתייצבו בכלל למילואים בקצרה מזה. כן, הזה. כי גלנט, אחד הנימוקים שלו, אחד הנימוקים, אולי הנימוק המוביל שלו, להתנגדות לחוק ההשתמטות מהגיוס והרצון להגיע להסכמות רחבות עם כל מפלגות האופוזיציה. הוא אומר, יש פה חלק גדול של ציבור משרתי המילואים והחיילים, שלא מרגיש מיוצג בממשלה, ואפילו מרגיש שהממשלה מתנכרת לו ובצדק. ואם הם לא יהיו מיוצגים, למעשה אני אגיד את זה ככה, גלנט היה נציג האופוזיציה בממשלה. זו הייתה הבעיה של so, נתניהו, כמעט אמר את הנציג זה. הנציג החשוב ביותר, כן, בתפקיד המשמעותי ביותר של האופוזיציה. כיום נתניהו אומר בעצם, אני בשל מספיק, אני מרגיש חזק מספיק. חיסלתי את האופוזיציה. לחסל את האופוזיציה. עכשיו השאלה... הוא אה, אמר אתמול, אה, אגב, בסרטון מה... שהוא שחרר, אמר שהיו אה, חילוקי דעות, זה טוב, אבל פה זה היה יותר מדי. זה חילוקי דעות, יש יחד של יהדות התורה, נתניהו מפחד מהחרדים, הם אה, עמוד התווך של הקואליציה שלו, וזה מה שקרה יותר מכל דבר אחר, יותר מכל יחסים כאלה ואחרים. אה... פה, אגב, גם גדעון סער אמר אה, רק אתמול שהוא לא יצביע בעד סיפור המעונות, אז מה השתנה? אתה באמת רוצה שאני אהיה מפרשן את האמינות של גדעון סער? זאת אומרת, נראה לי חבל לחלות את הזמן. לא, גם אני חושב שזה קצת מסע חשן לדבר על חוק המעונות הזה. חוק שכאילו, אתם יודעים, מעטים אחד יודעים מה זה אומר, מי יורד לפרטים. כסף לחרדים. קשקשת ברשת, בקריאה טרומית, יעלה, לא יעלה, זה ממש מסע חשן. עשן. מה כן? הגיוס, זה לא סוף פסוק. לא סוף פסוק של מה? חוק המעונות זה לא סוף פסוק של סוגיית הגיוס. החרדים לא הסתפקו בחוק המעונות, ומי שחושב כמו לצווים, ישראל כץ ייכנס לתפקיד, לא, יבטל לא את הצווים? לא, לא יאכפו אותם כמו הצווים הישנים. את הצווים, את הנגלה הקודמת שיצאה, שהייתה קטנה יותר, גם אף אחד לא אוכף אותם. במשנה, שעוד... ואם יאכפו, יוחלפו. ואם יאכפו, יוחלפו. עוד 7,000 צווים שלא יאכפו, אבל אני רוצה להמשיך את הדברים של מיכאל ולהרחיב אותם. סוגיית חוק הגיוס, או ההשתמטות מגיוס, לא נפטרה מכל הצדדים. זאת אומרת, גם החרדים לא הסתפקו בדבר הזה, מנסים לעקוף את הסנקציות הכלכליות שמושתות עליהם בכל מיני דרכים, וחוק המעונות הוא, הוא ביטוי של זה. מהצד השני, הציונות הדתית, שמוכנה להתאבד, הרי אתמול, זאת אומרת, היום לא עלה החוק להצבעה בראש ובראשונה בגלל התנגדות סיעת הציונות הדתית. שחלק הציעו, כי סמוטריץ' רואה שהאלקטורט שלו נגד זה. סמוטריץ' ניסה ליישר אותם, אבל הסיעה לא סופרת את סמוטריץ', ואנשים כמו אופיר סופר. אפילו אבי מעוז, אה, אה, ובתוך הציונות הדתית, לא משנה, כל, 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 כל רוב הסיעה כן? מאוד נגד הדבר הזה, משום שהבייס נורא נגד הדבר הזה, משום ש... הם משרתים. הם משרתים, משרתים ומשלמים מחירים וכולי, דיברנו על זה. מכאן שהסכסוך בתוך הקואליציה, עזוב רגע, דרסנו את האופוזיציה, אנחנו הליברלים, אף אחד לא סופר אותנו, לא רוצים אותנו, לא, לא זה, בסדר גמור. נניח, נניח, נניח שאפשר להתקיים בלעדינו. עד 2026 אפשר בלעד, להתקיים בלעדינו. לנצח, לנצח. מצח, כן, אפשר, יסגרו פה את העיתונים, יעשו, אוקיי, בסדר. בתוך הקואליציה עצמה, העניין של ההשתמטות החרדית וגיוס החרדים, אוקיי? אין הסכמה וגם לא תהיה הסכמה. זאת אומרת, אני לא רואה את הציונות הדתית מקבלת כל מיני חוקים, כל מיני שלוחות כאלה של חוק ההשתמטות מהגיוס. Eh, כך שנתניהו, שעשה את הצעד המאוד מופקר הזה, לא בטוח בכלל שהוא פתר לעצמו את הבעיה הפוליטית שלשמה eh, קרה כל המהלך הזה. אז מה זה מתנת יום הולדת לשר נתניהו? אני... זה, זה מוביל אותי קצת למה שרציתי להגיד קודם. זה יכול להיות מתנת יום עולנת לשרה נתניהו, אבל זה גם באמת, אני חושב, יכולה להיות חרב פיפיות, וזה לא שאני אהיה איזה אופטימי, אני אומר, זה, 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 זה לא ברור כרגע, זה באמת לא ברור כרגע, זה יכול להתברר לשני הצדדים, אני חושב... למה, <אז> אימור יותר <אז> מדי גדול? כן, אני, אני, אני אגיד לך מה. אני חושב, ביני לבין עצמי, שההבנה שבוא נקרא לזה רגע, אנחנו, או כל האנשים שהם לא במחנה נתניהו ומתנגדים לנתניהו, במצב הדברים הנוכחי לא באמת יכולים לגרום להחלפת השלטון. אני חושב שהקואליציה שלו יציבה, אני חושב שהוא בינו לבין עצמו מאוד נחוש להמשיך, ואני חושב שהבייס שלו חוזר אליו, חזר אליו ועומד איתן. ולכן, בהינתן הדברים הנוכחים, בהינתן המציאות הנוכחית, אני לא חושב שעוד פעילות יותר חזקה, יותר עוצמתית, של, של ההפגנות, של האופוזיציה וכולי, יכולה באמת להשפיע. מה כן יכול להשפיע על החלפת שלטון נתניהו? אך ורק טעויות טקטיות שהוא עצמו יעשה. שפה עכשיו, אולי כן, אולי פיטורי שר הביטחון זה יותר מדי. עכשיו, גם בקרב הבייס הימני, אולי זה נראה קצת... אה, עוד שנייה, אם ינאה את הסוס שלו אז, לתפקיד שר הביטחון. אז אם זה היה נעצר בפיטורי שר הביטחון, אני חושב ש אבל, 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 אבל השאלה, היא, השאלה היא, האם זה מדרון חלקלק ועד לאן זה יגיע? ו ולא, לא, אני לא מדבר איתך על פיתורים, אני מדבר איתך על סוגיית המפתח שהיא בסוף הגיוס. אם הממשלה הזאת תיתן את מבוקשה לחרדים, שאני מתקשה לראות מצב שהיא לא תיתן את המבוקש, יכול מאוד להיות שזה כבר יהיה מה שנקרא... צעד אחד יותר מדי. אני, אני, אני באמת, גזמן. אני לא יודע. אני, לא ואז, ואז נתניהו יכול להתמודד עם הפלה שהוא לא ראה אצלו בבייס. כלומר, זה, זה בסופו של דבר, הדבר הזה יכול להוביל מינוי של אנשים אה, לא ראויים. ראינו כמה הוא פגע בנתניהו בסמוך למלחמה, וכמה אנשים אמרו שהמדינה לא מנוהלת, וזו הבעיה מספר אחת, גם בתוך הבייס של נתניהו. עכשיו, זה היה לא מנוהלת במשרד התחבורה, זה היה לא מנוהלת במשרד הכלכלה, זה היה לא מנוהלת בכל מיני דברים כאלה, שהם לא נגעו ללב המדינה לא תהיה מנוהלת בביטחון, כי יש שם אנשים לא מספיק טובים ולא מספיק מוכשרים. הביאו איזה אמפתי דמפתי כזה, ישראל כץ, שינהל את האירוע בלי שום קשר למציאות. יכול להיות שבאמת יהיה כאן פחות טוב, בביטחון, לא כבר במסביב. זה במסביר. לא שהביטחון פה, אתה יודע, מצטיין גם ככה בשנה האחרונה. וזה לא שהביטחון הוא איי-איי-איי. עכשיו, אני באמת חושב שיכול להיות שבמצטבר, זה הרעה בתנאים הביטחוניים שלנו כאן, בנוסף לחוקים שמאוד מאוד מאוד לא פופולריים, בתוך ה הימני, בתוך ביסיימני. יכול להיות שזה איזשהו צעד אחד יותר מדי, יכול להיות שזה איזשהו הימור לא מספיק מחושב שנתניהו לוקח כאן. עכשיו, שוב פעם, אני, אני מדגיש, זה לא שאני אופטימי, או לא מחובר למציאות, או מדבר ממשאלת ליבי. אני אומר באופן מאוד מאוד ברור, לא ברור. לא ברור. זה יכול להיות גם כמהלך מבריק של נתניהו, שיבטיח לו עד 2026 כהונה רצופה ומלא מלא, מלא מלא מנדטים בבחירות הבאות. יכול מאוד להיות. אבל, אבל זה אבל נתניהו, הרי אנחנו תמיד אומרים לדעתי. שהוא מפחד לקבל החלטות, מחכה לרגע האחרון, שאין כבר ברירה, אז פה זה בית החרדים? הוא הרגיש שהעסקים כבר על הצוואר וחיים לפעול? הוא רצה לפטר את גלנט כל הזמן, זאת אומרת, זה לא ש... זה... ו... והיה ברור שברגע שהוא ירגיש שהוא יכול... אז הוא יעשה את זה, זה רק דוגמה לדחיינות וההססנות של נתניהו, ממרץ 2023 הוא רוצה לפטר את הבן אדם, אנחנו כיום בנובמבר 2024, יפה, אני לא יודעת. ופה המתקפה האיראנית, לא המתקפה האיראנית, מלחמה בהרבה חזיתות, זאת אומרת, זה לא אכפת. זה ברור, זאת אומרת, זה רעיון או רצון או מוטיבציה שכבר היו קיימים. הגיע הרגע הזה באמת עם חוק הפטור מהגיוס והאיום החרדי. החרדים אה, הקשיחו את עמדתם ואמרו שדי נמאס להם. בצדק אגב, מבחינתם, משום שבממשלה הזאת, חוץ מתקציבים, שאני לא מזלזלת בזה, הם לא קיבלו כלום, שום דבר שהוא באמת באמת מהותי להם. אה, ובתוך מצב שהקואליציה באמת הייתה בסכנה, נתניהו החליט להמר ולעשות את הדבר הזה. עכשיו, אני אה, רוצה לומר, גם אני לא יודעת האם הצעד הזה... אכן אה, הוא אחד יותר מדי שיפגע בנתניהו, אבל אני חושבת שנתניהו, כשהוא מרגיש חזק, הוא עושה הרבה פעמים טעויות. זאת אומרת, אה, אה, הביטחון המופרז שלו אחרי שהבייס שלו חזר, אחרי שהוא שיקם את uh, מעמדו בסקרים, אחרי שישראל הפכה ממושפלת uh, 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 אחרי אסון איום ונורא ליותר יוזמת, uh, יש יותר הצלחות. נסראללה וסינוואר. נסראללה וסינוואר, הצלחות מול חיזבאללה, זאת אומרת, איזושהי תחושה שישראל יותר תוקפנית ויוזמת וכולי. הוא מרשה לעצמו לעשות את הצעד הזה שהוא לא הרשה לעצמו uh, שנה וחצי או אפילו uh, יותר. זה יכול להיות היבריס אה, אה, מסוכן, זה גם טבילת אה, רגל במים אה, כשלפנינו היועמ"שית, אה, הרמטכ"ל, ראש השב"כ, זאת אומרת... מינויים כאלה, עוד אה, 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 הפיכות כאלה, שנועדו בעצם לספח את כל הרשויות שהן אה, מהוות לפעמים אופוזיציה לנתניהו. ואת חושבת שזה הצעד הבא? יועמ"שית שבוע הבא, רמטכ"ל בעוד שבועיים? לא, אני לא, לא, לא. ידעתי אם שבוע הבא, זה ייקח יותר זמן, אין ספק שיועמ"שית זה הדבר הבא. היא הכי מפריעה לו. היא, היא מאוד מפריעה לו, זו דרישה שכן עולה מתוך הבייס שלו. זאת אומרת, אה, אתה יודע, אמר לי אחד הח"כים של הציונות הדתית, אמר לי, ממש כואב לי פיזית להיות בעמדה של היועמ"שית בעניין חוק המעונות. זאת אומרת, יש איזושהי התנגדות בימין, שהיא, שהיא, זה צעד שיש לו הרבה יותר הסכמה בבייס מאשר... מאשר אפילו יותר מהפיטורים של גלנט. אז אין ספק שהמוטיבציה קיימת, זו המטרה הבאה. האם זה יקרה בקרוב או עוד כמה זמן? זה תלוי במידת הביטחון שלו. אני לא חושב שהיועמ"ש התראה על הכוונת כאן. למדתי את זה בפעם המי-יודע-כמה שבוע מתגובתו המאוד מאוד מאוד מהירה של נתניהו. לדעתי לפרסום כאן, נדמה לי, אבל אני לא בטוח, של גורמים, בישיבת הממשלה שהייתה ביום ראשון, של גורמים משפטיים שאומרים שזה שנתניהו... מדבר על, עם קארי שם, אם אתם זוכרים את הדיון הזה, על פיטורי החלפת היועמ"שית. לא, אמר ליריב לי לוין, יריב תפתור את זה. יריב תפתור את זה, וואטאבר. וגורמים משפטיים אמרו שזה בניגוד להסכם, הניגוד העניינים שלו, וכולי וכולי וכולי, וכו. ונתניהו בשבריר שנייה מאוד לאופייני, לא אופייני לו, ממש, בתוך דקות מהפוש כאן בעיתון הארץ, מוציא תגובה. שהוא מתנער מזה, והוא לא אמר, והוא לא דיבר, וזה היה רק איזשהו דיון צד כזה בישיבת הממשלה. אני חושב שנתניהו אה, יעדיף שלא לשחק עם זה. מה גם ש שתזכרו שעכשיו באמת אה, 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 רשימת האשמים, מה שנקרא, הולכת ומצטמצמת. נמצאו חדשים, אל תדאג. כבר, כבר אין את פאפה ג'ו להאשים אותו, ו ו ו וצריך כל מיני אנשים לזרוק עליהם את האשמה. והיועצת המשפטית לממשלה היא נוחה. זה גם מאוד מורכב לפטר אותה וכולי. אני לא חושב שנתניהו ייכנס לזה. אני חושב שנתניהו, בצ הוא כמעט תמיד עושה את זה רק אם מישהו אחר מוביל אותו לעשות את זה. כאן יש את גדעון סער שמוביל אותו באופן אקטיבי לפטר את הרמטכ"ל ולפטר את ראש שב"כ, להחליף את הצמרת הביטחונית. ואני חושב ש... גם עכשיו? גם אחרי פיטורי שר הביטחון? כן, כן, לגמרי. ואני חושב שאם מישהו צריך לחשוש, זה הם. מבחינת החקירות, אולי צריך לעשות באמת סדר בחקירות האלה. אחת מהן אתה הזכרת, מיכאל, פרשת ההדלפות לבילד, וגם הניסיון למבצע תודעה על הציבור הישראלי. בנוסף לדבר הזה יש פרשה נוספת, שגם שם אנחנו מוגבלים במה שאנחנו יכולים להגיד, אבל מה אנחנו כן יודעים? אנחנו יודעים שהתפרסם אצל נדב אייל לפני מספר שבועות, חודשים, שממש בתחילת המלחמה, אנשי לשכת נתניהו התעסקו, מה שנקרא, עם פרוטוקולים רגישים של שיחות שנערכו ובליבם עדכונים ביטחוניים שבעצם נתניהו קיבל ממש בשלבים הראשוניים מאוד של המלחמה. תלונה שהוגשה ליועצת המשפטית לממשלה על ידי מזכירו הצבאי הפרטי של נתניהו בעת שהוא כיהן כמזכירו כי הצבאי, אבי גיל, שלימים כבר יצא לחפש"ש, מה שנקרא, לחפשת שחרור. ואז הרגיש יותר משוחרר ויצא נגד נתניהו? לא, הוא לא יצא אף פעם נגד נתניהו. באופן פומבי הוא לא דיבר מעולם. פנה ליועמ"שית. הוא פנה ליועמ"שית בעודו מכהן כמזכיר הצבאי. כלומר, זה לא היה אחרי, זה היה ממש בתקופת כהונתו, בעודו יושב במשרד ראש הממשלה, מכתב שנכתב בכתב יד במעטפה סגורה וחתומה, שהוגש באופן אישי לידה של היועצת המשפטית לממשלה. שמה כמו מאפיה. אני לא יודע כמו מאפיה, אני חושב שהוא באמת הוצב בסיטואציה שהוא לא רגיל אליה. בסופו של דבר זה אדם לובש מדים, במשרה גם ככה מאוד מאוד רגישה, עם המון מכשולים של מזכיר צבאי, באמת על התווך שבין הצבאי לבין המדיני-פוליטי כזה. והוא ידע לטפל בזה ברגישות הראויה. אבל מי מזייף שם מה? או זייף שם לפי החשב? אז, אז, אז כאן אנחנו, אני חושב שאנחנו כבר קצת יותר מוגבלים, ואנחנו לא בדיוק יכולים להגיד מי זייף מה. אני אצטט דברים ש שכבר שמעתי, כאילו, היו ידיעות סביב עדכונים ביטחוניים שנתניהו קיבל, וסביב דיוני קבינט, אני חושב שצריך לשים לב לחלק הראשון של המשפט. לעדכונים uh, uh, ביטחוניים שנתניהו קיבל ממש ברגעים הראשונים של המלחמה, בימים הראשונים של המלחמה, ושם דברים שונו. אין הקלטות גם של הדבר הזה? יש. Yes, um... אז אפשר מאוד בקלות uh, לראות את הזיופים, או מישהו אמר לו X ובפרוטוקול מופיע Y, לא, אז... לא בדיוק, לא בדיוק. קודם כל, לא להכל יש הקלטות. Uh, למשל, למה אני אומר שצריך יותר לשים לב, אגב, לדיונים, לעדכונים ביטחוניים ולא לדיוני קבינט? כי זה בער בעיניים. לא, דיוני קבינט זה באמת משהו ש, שמוקלט בכמה מכשירים, מתומלל גם בזמן אמת על ידי קצרנים. קצרניות, זה רק נשים שם, אה, אה, ו, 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 ויוצאת אחר כך סטנוגרמה, ו, ו, ויותר קשה באמת לזייף את זה, אבל איזשהו עדכון שנעשה בארבע עיניים, או איזשהו משהו יותר מצומצם, לא תמיד יש פרוטוקול, אף פעם אין קצרנית, לא תמ בקיצור, יש שם כל מיני דרכים שאפשר, טכנית חד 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 משמעית, אני יכול לחתום לך, אפשר לזייף. שהמטרה זה לוועדת חקירה אחר כך? זאת אומרת, הזיוף זה לא דיוק ההיסטורי, זה לא מעניין אף אחד. אני חושב שזה הכל ביחד, ויותר קל אולי לדבר על פרשה אחרת שחשף חברי הטוב גידי וייץ. של פרוטוקולים שנלקחו מממשלות קודמות, של נפתלי בנט ושל יאר לפיד, בניסיון בעצם להראות, הנה, גם הם היו חלשים מול החמאס, הם גם לא הקשיבו להתראות, טטי טטטה וכל מיני דברים כאלה. אני חושב ש ש שזה בסופו של דבר אותה גברת בשינוי אדרת. זה ניסיון של נתניהו לחצות, של נתניהו ואנשי לשכתו, או אולי של אנשי לשכתו, וכרגע עוד אי אפשר להגיד נתניהו, אבל ברור. זה, זה, זה ברור מה שנקרא אה, אה, הלך הרוח שם בלשכה. אה, ניסיון בעצם להשתמש בכל חומר שהוא, מותר או אסור, לחצות קווים אדומים, בניסיון להשליט כאן את הנרטיב שלהם ולענות על האינטרסים הפוליטיים המאוד מאוד צרים שלהם. זה הכל נעשה, זה, זה נעשה פעם אחר פעם אחר פעם אחר פעם, בכל מיני דרכים שונות, בכל מיני קונסטלציות שונות. תמיד המטרות הן פוליטיות ותמיד הקווים האדומים המאוד ברורים נחצים. כל פעם זה, זה נחצה בצורה אחרת. על הפעם הנוכחית באמת פחות אפשר לדבר, אבל, אבל זה מאוד דומה לפעמים הקודמות. אז ביחס הזה, נתניהו אולי נוח לו לא שיש את כל החקירות, גם שאתה העדות במשפט עוד חודש, שהוא כנראה מנסה לדחות, והחקירות אולי גם משרתות אותו. הנה עוד פעם מחפשים אותי, כמו הספין שאומר, הנה, אותם לא חקרו ואותי ישר חוקרים. אני חושבת ש... אני לא יודעת אם זה אני חושבת שזה גורם לו אה, להילחץ. אני... זאת אומרת, רואים את זה לה... בהתנהגות ובתגובות. אה, זה לא משהו... אה... שהוא רצוי מבחינתו. כן, בבקרה אה... קירת... זה לא, לא נעים. לא, וזה גם מפעיל, זה מפעיל זאת אומרת... הפרנואידיות אה... שם עולה, והקונספירציות כן. והכול, והדיפ כן, סטייטות, כל כן. דיבורים. כן, כי למעשה כבר שנים ארוכות, הרי אנחנו רואים את זה, כל ראשי מערכת הביטחון בכל הגופים, כשהם פורשים, אז הדבר הראשון או השני שהם עושים, הם מתיישבים אצל אילנה דיין. והם, והם פותחים את, והם את הפה על נתניהו. על נתניהו. אני חושבת שלא רק בין איראן לבין ישראל היה מה שמכונה המב"ם, זאת אומרת, מערכה סמויה בין מלחמות עד שפרצה המלחמה, גם בין נתניהו למערכת הביטחון, ואחר, ואחר כך מערכת המשפט. עד עתיקים לא. עד עתיקים נתניהו היה חסיד נלהב של מערכת המשפט. אז עכשיו, הקרב הזה עם מערכת הביטחון הסמוי שנמשך הרבה שנים, הוא בעצימות גבוהה. מעל פני השטח, וכנ"ל לגבי מערכת המשפט. ופה אנחנו רואים אכיפת החוק, נגיד את זה ככה. המשטרה בימי רוני אלשיך. ו... ועכשיו אנחנו רואים את כל החזיתות האלה תוך כדי מלחמה בחוץ, כן? בוערות ו... ומשתוללות. הקרב הזה ילך ויתעצם. זאת אומרת, גם מערכת הביטחון, לדעתי, לא תקבל את הדבר הזה, למרות שכאילו נראה אבוד ושאין מה לעשות, והחוסר אונים האזרחי מול הצעדים של נתניהו הוא באמת אה, חריף ביותר. מה שהרמטכ"ל אבל... ייכנס עכשיו מסיבת עיתונאים, יגיד ישראל כץ לא מתאים? אבל יותר ממסיבת, זאת אומרת, דברים יותר אפקטיביים מסיבת עיתונאים. זאת אומרת, מערכת הביטחון לדעתי כן תמצא את הדרך להגיב, כי בסך הכל גלנט היה גם נציגה בממשלה, נציג האופוזיציה ונציג מערכת הביטחון. יש פה קרב בין אה, אה, מאחזי כוח של המחנות, כשה כשהמשטרה... פה שלטון הפקידים מול המשילות. שלטון החוק של המחנה הדמוקרטי מול דרג פוליטי שרוצה למוטט את הדבר הזה. בסדר גמור, זה, זה מאבקי כוח שקיימים גם במקומות אחרים בעולם, והקרב וה הזה, הפרשיות האלה שאנחנו מדברות עליהן, הן עוד מופעים של אותו דבר, ואנחנו נראה... עוד מופעים כאלה, עוד מופעים עוד כאלה. עוד פרשיות? עוד פרשיות, עוד אה, זה, ואז נתניהו, שחושב שמחפשים אותו ונוקטים לגביו אכיפה בררנית, וזה, גם הוא קורא את הצעדים האלה כניסיונות חוזרים ונשנים, כמו התיקים שלו, כמו... אגב, הפרשה החדשה לא נוגעת לאיזושהי הדלפות, אז העניין הזה שמחפשים אותו ולא חיפשו את, לא יודע, שר הביטחון וכל המדלפים... האחרים, לא רלוונטיים לא אבל הוא לא לא מאשים בפרשייה, בסדר, אני מסתכלת על זה מלמעלה, לא נכנסת כרגע ל�, ל, ל אני חושבת על הדיון, בוודאי, אבל אני לא מסתכלת כרגע, אני מנסה לפרשן את הנקודת מבט של נתניהו. ונקודת המבט של נתניהו, כפי שאנחנו רואים אותו, אני לא יודעת אם הוא אמר את זה כבר בעצמו, אבל בטח שמקורביו, שיש פה ניסיון להפיכה צבאית ולפוטש נגדו. זה ככה בערוץ 14 נסגרו את זה מהר. כמו שהשרה נתניהו אמרה להורי, לאימהות חטופים, ראשי הצבא רוצים לבצע הפיכה צבאית. כאוב, מסוכן ונוראי, הדברים הם עוד יותר אה, אה, מטורללים אה, ומסוכנים, וזה הנרטיב הברור, לכן כל הדברים האלה, כן? ההתנהגויות של נתניהו והתגובה של המערכות השונות להם, זה חלק מאותה מלחמה שתלך ותחריף, והפיטורים של גלנט זה ממש לשפוך ג'ריקן של, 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 של שמן על, על המדורה הזאת. אני רוצה להביא את רגע הערה חשובה, שאני חייב לחלוק עלייך רגע בנקודה אחת, כי פשוט שמעתי אותך כבר פעמיים אומרת שגלנט היה נציג האופוזיציה בממשלה. ואני חושב שאנחנו חלוקים כאן ברמה הכי מהותית, באמת אבל, ואני גם חושב שזה מאוד, זה בדיוק, העמדה שאת מייצגת זה בדיוק העמדה של ביבי, כלומר, ביבי אומר, גלנט היה אופוזיציה, ולכן הוא לא יכול להיות בממשלה, הוא לא יכול להיות בקואליציה. אני חושב שגלנט, ולו לרגע אחד, לא באמת התכתב ברמה מהותית. ומה עשית עם האופוזיציה. ההבדל היחידי של בין יואב גלנט לבין כל היתר זה שיואב גלנט לא שם את ראש הממשלה, את מנהיג המפלגה שלו, לפני האינטרסים הלאומיים של המדינה שלו. בסדר גמור, הוא ייצג האופוזיציה, זה המחנה הממלכתי. זה לא אופוזיציה. מיכאל, אני מדברת על משהו יותר מהותי, אפילו מהדברים שאתה מדבר עליהם. האם, מה עדיף המלך? מי קודם למה? המלך או הממלכה? יש פה מחנה שהוא לא דמוקרטי, הוא בעד שלטון מלוכני, אמוני, דתי. אבל רבית, אבל גם בליל גלנט הראשון, כאשר יואב גלנט בא והתייצב כנגד ההפיכה המשטרית, הוא לא בא ואמר ההפיכה המשטרית היא אסון לדמוקרטיה הישראלית, אני לא מאמין בה באופן אני חושב שזה דבר רע, אסתר חיות מלכה. הוא אמר, זה פוגע בצבא, בנימי הצבא ובאופן התפקוד היומיומי שלו, חייבים לעצור את זה בגלל זה. כי משם הוא בא, משם הוא מגיע. לא, כי, כי זה הזווית שלו, כי הוא רואה רגע את האינטרס של מדינת ישראל לפני האינטרס של המפלגה שלו, ולפני השאלה אם ביבי ימשיך בשלטון או לא ימשיך בשלטון. וזה כל מה שנקרא, על זה כל הכתרים שאנחנו קושרים לו. נכון. <עד> ולהגיד שזה ענדה אופוזיציונית, <אל אל הממלכתיות> <עד> אני חושב שזה חטא גדול, וכאן, סליח מעונה בצורה מאוד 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 הזויה, וחבל, כי זה לא... הוא לא היה אופוזיציונר, הוא בסך הכל, הוא היה ליכודניק, הוא נשאר ליכודניק, והוא פשוט רואה מעבר לליכוד את מדינת ישראל. זה חטאו. פוליטית יש מי שמרוויח מהסיפור הזה, אולי נעבור מהר על השמות. I... כי נתניהו אמרנו, צריך לחכות ולראות. ישראל כץ, בואו נראה, גדעון סער אולי קיבל עכשיו תפקיד, אבל כנראה פוליטית הוא גמור, כן, אז מי כן? קודם כל יואב גלנט, זה מאוד קל. אין אבל ספק ש... אמה, הוא גמור, שהוא... לא? לא, להפך, אני חושב שזה... אם, <אם> הוא אומר שהוא יישאר בליכוד וזה... יומו הראשון לקמפיין שלו ל... להתמודדות על איזה סוג של רשות ממשלה, ממה ש... עד כמה שאני יודעת, יודע, יודע, יואב גלנט, שלו. זה לפחות הטקסטים שהוא אמר... עד הרגע האחרון, שהוא נשאר בליכוד, כן, כן, وיש, כן, אפילו בטח. אפילו יומרות להתמודד על למור... על רשות הליכוד, אני חושב, אבל זה מאוד הגיוני. כלומר, בסופו של דבר, שוב פעם, יש את כל הערמת ה... הליכוד אתה... היום ביביסטי לחלוטין, אני לא חושבת שיש לו שיש יהיה לו כמו סיכוי. גדעון סער בפעם הקודמת. יקבל I... כמה, 30 אחוז במקרה הטוב, ואולי אפילו הרבה פחות. אפילו הפחות. לא 30 אני אחוז. לא יודע, אני לא יודע, אבל, אבל שוב פעם, אבל כשלוקחים כל מיני אנשים כזה, כמו אה, אה, ניר ברקת, גדעון סער, ואנשים שהם כאילו so called במחנה הלא מאוד ביביסטי, או... או לא הליכודניקים, החברי המרכז הגדדים לא האלה, אמסלם. כמו דודי אמסלם, או ישראל כץ, שהוא כאילו אחד יותר, אם כבר, עם כברים יותר קהל בתוך, בתוך הליכוד. אז אני חושב שבי פאר, כאילו, לכל הקהל הלובי ביסטי, יואב גלנט הרבה יותר קורץ מאשר איזה גדעון סער כזה, כן? נראה לי. אני חושב, מה גם שגדעון סער ביצע בגידה על מלא, הוא, אני, אני מזכיר לכם, בבלפור הוא כונה גם בימי המשא ומתן איתו, הבוגד. זאת אומרת, אני חושב שיואב גלנד כאן הוא, הוא רק מרוויח מזה, התמונה שלו אה, מצדיע אתמול במסיבת העיתונאים. אני, שת, אני חושב שתיזכר כאן כתמונה היסטורית, הוא בנה את השם שלו היום כמנהיג, זה, זה די קל, האם בסופו של דבר הקונסטלציה הפוליטית התאים כדי שהוא יהיה ראש ממשלה, או אם זה יהיה מתוך הליכוד או לא מתוך הליכוד? אני לא יודע, אבל, אבל אני חושב שהוא מאוד הרוויח מכל הסיבוב הזה. מיכאל עזר טוב, רבי תלך, תודה רבה. תודה רבה לך. הארץ השבוע, כאן סיימנו את הפרק השני לשבוע הזה, בצוות ניצה ברגמן, אמיר פקטור, אסף פרידמן, דן ברומר ואברי רוזנצבי. אני ליאור קודנר, נהיה פה שוב בשבוע הבא, כרגיל, בימי שלישי וחמישי. להתראות בנו.